עניין של כמו שני הציורים. תודה. תצא, תמתין פה, תבוא איתי. זה הצור הראשון מהפשיטה. שב. שחרר אותו מהסיקים? כן, שחרר. אלי ביטון. תעודת זהות 0659-8202. נתפס בתאריך 12.12.2006, ברחוב יפת 18, בזמן פשיטה משטרתית, בדירה נמצאו סמים. מה יש לך להגיד על זה? מה אתה רוצה ממני? מה יש לך עליי? אלי. אם לא, את בזבז את הזמן שלי בשחרר אותי הבאים. אלי, תוריד את הטון שלך. את הפוזו תשמור לחברים שלך. תשתוק ותענה לי על השאלות. בסדר, בסדר. מה עשית ב-18? הייתי אצל חבר, יש חוק שאוסר את זה? לא, אבל נגד סמים יש, אתה יודע. יש חוק שאוסר על עורכי דין? לא. אין חוק לעורכי דין. אז אני לא מדבר עד שאני לא רואה עורך דין. אין בעיה, תקבל עורך דין, רק תענה לי על כמה שאלות והכל יהיה בסדר. של מי היו הסמים בדירה? אכפת לך? אלי, בלי משחקים. ספר לי. עזוב, ספר לי ולך. אני לא יודע כלום. אין בעיה. סתם עוד הדין, הסחר. איזה סחר? אני לא מדבר. אתה לא יכול לגעת בי, הדירה באזור בכלל לא שלי. אלי, עזוב. צא החוצה, חכה לעורך דין שלך. עזוב אותי, לך. לך, לך. זה מלא מהפשיטה. שחרר עוד הזיקים? כן. אתה יודע למה אתה פה? אתה נחקר שבתאריך 12.12.2006 נתפסת שברשותך סמים. מה יש לך להגיד? כדאי שתתחיל לדבר אם אתה רוצה שנצא מפה היום. טוב, נקריא לך את העובדות. שאתה לא משתף פעולה. טוב, יונתן ברקת, מספר תעודת זהות 03-476-8545. נעצרת בפשיטה ברחוב יפת 18, ברשותך נמצאו סמים לשימוש. איך אתה מסביר את זה? אין לי מה להגיד. אתה יודע, זה לא יעזור לך הרבה אם תשתוק פה. ממש לא. אם כבר הסתבכת, הסתבכת, לפחות תשתף איתי פעולה, נגמור עם זה. תן לי, אתה מתכוון לשרוף לי פה את כל היום? הלו. חכה פה, אל תזוז. היי, אמא. יוני, חמוד. בבית ספר. כיף.
כן? שיעורים. באמת? כן. מה, אפילו רינה אמורה לתנך? כן. איזה יופי. אתה רעב חמוד. כן, מאוד. מה אתה רוצה לאכול? לא יודע. אני יכולה להכין לך חביתה? אני יכולה להכין לך פיתה עם חומוס אם אתה רוצה. לא, בוא נראה עוד חביתה. חביתה? סבבה. אז תוציא לנו ביצים? כן. יופי. יהיה בסדר. מה העניינים? לאט לאט. איך מתבדלת החקירה? יהיה בסדר, אני אגיע לו. אם סתכת עם המשרד. על הכיפה. עכשיו אתה מוכן לדבר? מה אתה רוצה ממני? מה אני רוצה ממך? אני רק רוצה שתגיד לי אם הסמים שמצאו אצלך הם באמת שלך, כמו שהחבר שלך אלי סיפר לנו. תגיד, אתה רוצה להיכנס לכלא? אתה בכלל יודע מה זה כלא? ישבת פעם בכלא? אתה יודע מה עשו לאחד כמוך בכלא? אין לך מושג, אה? חזרת מוקדם, האוכל עדיין לא מוכן, אבל ממש... מה זה? לא! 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 נשאר את זה לא יקרה עוד פעם, זה לא יקרה עוד פעם, נצטער! אני לא יודע! אתה רוצה עוד כמה דקות לחשוב על זה? חדשה, קצת יותר עדינה, בלי צעקות, בלי איומים. תן לו קפה, תראה לו שאכפת לך ממנו. זה יעשה את העבודה. מהניסיון שלי זה תמיד עובד. יודעת מה, אני אנסה. נו, החלטת לשתף פעולה? עזוב, בוא נתחיל מההתחלה. בוא תספר לי מה קרה. מה מציג לך? דבר, אני מקשיב. הנה, אני יושב פה מולך, אתה יכול לספר לי הכל, אני פה בשבילך.